אוקיי, דברי. היי, מור בן דור, מה קורה? קואליפייר. 24, קואליפייר. קואליפייר ודרוקר. אני פה. רגע, איזה קטגוריה? אלית. ווימן. ווימן, ברור. לא ברור כלום. מה עוד? אנחנו בנמל. את מי את מייצגת? איזה בוקס את מייצגת? את ראשון? אותך, את מה אתה? אין לי בוקס. אין לך בוקס. בינתיים. בגדול את דרוקר, אבל את ראשון סיטי. ראשון סיטי, תודה רבה. אוקיי. טוב, אנחנו מתחילים. זה מוד צהוב. בנמל, המוד הצהוב זה ה-15. העניין נבדק ואושר על ידי גרשון, אז לא לזיין את המוח. זה קטן, 0.25 כמו שאמרתם בסטנדרטים, זה חצי, זה 20, זה 5. הנה, זה 5, זה 10, הנה 10, קצת נמחק, לא נורא. האדום זה 2.5, הירוק זה דבר פה. הירוק זה סינגל, הנה החתירה, הנה המתח. תעמדי מתחת למתח עם ידיים למעלה. זהו, עשית לייזר, זה חשוב. בואי תשימי בבקשה את המודד. זה בסדר שתראו שהרוחב הוא מספיק. נייס. הגובה הוא 50, רגע, הנה תראו ה-50 פה. היידה. הנה, בסדר? סנה שאני אומרת היידה. נורא. זה המות. אנחנו פה. שימי לב שבהפסקה אחרי הקלין אנד ג'רק, את צריכה לשים שם 1600 יורד. אתה יודעת איך עושים את זה? סינגל דיסטנס? לא טיים. סינגל דיסטנס, הכי גבוה. מינוס. לא, למקומות. המקומות. תהי בצד השני. לא, שם יותר. 10, 8, 7, גב, 6, 5, 4, 3, 2, 1, עובדים. 1, 2, שתי רגליים, 3, 4, לנשום כל הזמן, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Good job.
תנועה מלאה, לאה, תנועה מלאה. מלאה. היא מורכזת. תוכל לשבת עוד, אין לי בעיה שתשבי. תעשי קצת סקווט אולי, ככה, להזיז את הגוף. אולי לשחרר קצת העמות. העמות, כן, לעשות איזה סיבוב על הזה. אל תצאי לי מהפריים, תיכנסי בבקשה לשם. תודה. תזכרי, מה שאת עושה עוד 10 שניות, זה שמה את הקטנים ואז את ה-20. עושה קלין אנד ג'רק. 5, 4, 3, 2, 1, עובדת. יאללה, מהר, תעשי את זה מהר. כל המנהלות. סגרי את המות עם סוגר, גם צד שני. יאללה, זריז, זריז, קדימה, עובדת, עובדת. דווי, דווי, דווי. קלין אנד ג'רק, יפה. חזק. חזק מהרגליים, ספליט. 1, 2, לזרוק. יאללה. מור, תעשי את זה מהר. אוי אוי, מסכנה. סגרי את המוד. יופי. עכשיו, תתרכזי. אל תיכנסי לפני שאת יודעת ב100% שזה יעלה, הכל. שימי מלא מגנזיום על הגודל במיוחד. לחימה, קלין. להוריד. להוריד, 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 עכשיו תתרבצי ותרצי לפרקד עבודה. יאללה, עובדים. כנסי, כנסי, כנסי. אני צריך שתגיד, זה קל לך, זה קל לך. יאללה, כל הקומפלקס, ריכוז. מרפקים גבוהים, פרונט סקוואט, גו. נייס. וזריקה תיזהרי לא להפיל. יפה. להרים גבוה ולצנוח. לצנוח, יופי. חזק מהרגליים עכשיו. כל הכוח מהרגליים, גו. לאט, ליישר, ליישר, יופי, זרקי. יאללה, עבודה. זה היה קליל, מור. שימו לב שמה שהצלחנו מקודם היה כולל הקטנים האלה. שימו לב. יופי. יופי. בראש שלך תדמייני אותך עושה את הקומפלקס ומצליחה. וכל פעם, כל תנועה, תחשבי על התנועה הבאה עכשיו.
ותראי איך את עושה אותה, ומה קורה אם את לא מצליחה, למשל, לרדת קצת לספורט בהנג, תריצי תרחישים ותצליחי בראש ואת תצליחי. תתפסי קצת יותר רחב את המוטו, טיפה, קצת, צער מדי פה, קשה לך להיפתח, תחי אותו לפה, קצת. כשאת מוכנה תיכנסי, בלי לחץ, יש לך זמן, בלי לחץ. כן, לא יודע, תעשי, כן, 70. 70. וחצי אם את רוצה להתקטנן איתי. חזק מהרגליים, הכל מהרגליים. תשתמשי בהם. יאללה, מלחמה. דווי, יש לי עוד כניסה אחר כך, דווי. חזקה. טק. קל. יופי. להוריד, לא להפיל. נייס. למשוך גבוה, להתאפק. מרפקים. עלי למעלה. יופי, הכל טוב. תעיפי אותו באוויר בכל הכוח עם הרגליים שלך. להחזיק, 1, 2. באלו. כניסה אחרונה. קילו 2.5, 5, 20. רבע וחצי. 20. 5, 2.5, קילו 1. יש לך עוד זמן? הכל בסדר. תתרכזי, יש מגנזיום על הידיים, ריכוז, C. קחי את המוט לכיוון שלך, טיפה. קחי אותו עלייך. ארבע. חזק את החגורה ולהיות מרוכזת. לחימה, גו. יש לך את זה. אני מאמין. קל, יאללה. זה כולה 2 קילו יותר, כן? יאללה. לא להפיל. יופי, למשוך עד הסוף. חזקה, אפ. לא נורא, הכל טוב. מה שהצלחנו היה בלי הקטנים, שזה 71.5. זה היה העלמות, פלוס 5 ו5. תכווני את המסך. כן, מותר לך לכוון את המסך. 2.20. נראה בסוף את הכל. $1,600, נהדרת. לכל הצופים, אל תתייחסו לצוות הניקיון ברקע שמנקה את המוטות, זה הצוות שלנו. בין המקצועים אנחנו מנקים את המוטות של המתח. להלן. 45 שניות.
מור, לעלות לקצב מטרה שלך מהר ולהחזיק מעמד. יחצי על... אני... 1,600 מטר מהזמן בעוד 10 שניות. 9, לא לגעת בדמפר. לא לגעת בדמפר. 5, 4, 3, 1, לגעת. עבודה, מהר להגיע לקצב מטרה. להגיע לקצב מטרה. טק, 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 יאללה. יופי, זהו, להישאר עליו. ולנשום. קצב מטרה אמרנו קצת יותר מזה. לא להשתגע בהתחלה, שלא תשרפי לי. יכולה אפילו 2-10. שתיים 10, רגועה ונושמת. רגועה ונושמת. תנועה מלאה ארוכה. זה כלום מרחק בשבילך. את גם ארוכה, ברוך השם. כן? כן? כן, תצאי אליו. צריך להגביע עוד טיפה. סבבה? רגע, שם את לא מגיעה? אני מגיעה שם. את עושה ככה, את לא מגיעה? אז תעשי שם. אז תעשי שם, בדוק. תנקי אותו. היא פשוט הגיעה. תתכנסי לתוך עצמך ותחזיקי מתחת ל-2 ו-10. זה מה שאני צריך. לא יותר מהר מזה. את בסדר גמור. כל הזמן להכניס חמצן. שמור על הקצב, יופי, זה מדויק וזה טוב. שיחי כך. לא לעלות, מור, לא לעלות, עוד לא. 2-10, זהו. תנועות ישרות עד הסוף. עדיין להכניס אוויר, לחשוב על האוויר. להחזיק קצב מור. מה שאת עושה זה מצוין. תארי על אותו דבר, בדיוק אותו דבר. לא קשה מדי. לשמור מור, לשמור. אני יודע שקשה. עוד אותו נגמר. זה מאוד טוב שמחזקים אותה. או מעצמנים. תראי לאיזה צד את הולכת, שווים ממנו הרבה גרדים. תראי איזה צד את הולכת, תפרחי אותו. עוד מעט אנחנו נתחיל בספרים, עוד לא. עוד לא. אל תדברי. לשמור על
ואני מצאתי את הצו בדרך. חזק יותר. שתיים עשר מול, לא ביקשתי את זה אומר. שתיים עשר מול. יש לו חדר במחרונים. ראש חזק. ראש חזק. עוד לא ספורים. תפתחי 100 מטר האחרונים. עבודה. אני יודע שכואב לך, יאללה, עבודה. קדימה, 40 מטר, 30, נו, קדימה, 20, יופי, 10, קדימה, בום, טיים. 6:48.9. אני חוזר ומראה את הפלטות פה. היי מור, מה את אומרת לצופים? בא לי להקיא. אוקיי. הנה הפלטות, בסדר? לא הצלחנו את זה, זה לא עלה. רק זה לא עלה. ככה זה כן עלה. בסדר? נתחיל להראות את זה נחוי. 2.5. חמש. אני צריך עזרה, מור, קומי רגע. בואי לפה. צריך תראי את הפלטה הזו פה. הנה, יופי, זהו. רק להראות את זה. רגע, הנה. בסדר? זה רבע וזה חצי. גם פה אותו דבר. יאללה, 2.5. רגע. 2.5 ו5. 20. תודה רבה ללאה. יאללה. יופי. ביי לכולם.